איזה... איזה הגדולים. כן. אין לנו מספרים, אבל... מה זה? לא, יש שתי זכורת פה, לפעמים זה לא מסתם. מה, ככה נכנס בקלות על זה? החור כזה גדול שאפילו לא הייתי צריך להרחיב אותו. פאק. מה אתה רוצה את זה? בעיה שישאר לי עכשיו. לא, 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 אל תעשה. מה? לא. אתה צריך עזרה? יש לך פלייר? אני מנוסה בזה. ניצרך. בדיוק. עכשיו אתה תיסע עם... עם מברי ככה בצד? מוכנים? אה, בעצם זה... לא טוב האזור הזה. בוא נעשה פרפר, זה יפה. לא, בוא נעשה מקרמה. אפילו לא, לא הצליחו שיצא ככה אוויר. היה מאוד שימושי בססים. אה, זה פתוח? אולי מפה יצא. אה, יכול להיות שזה... בגלל הצנטריפוגליה, הצנטריפטליה, הצנטרי... פאקנדלי. אני לא רואה בגלל היד. איתן בפעולה. תכניס! תכניס! אוש! יש רוצה גולה? כן. לא! מה זה? טוב, תוציא את זה. מה זה? איזה מזל. איתן, הכנסת יותר מדי, איתן. איזה מזל באמת. איתן, לא ככה מכניסים. לא ככה מכניסים. תשים פה דבק? על הצמיג? לא, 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 זה כן, יופי. אני אעשה לך בוץ עכשיו. יש לנו משאבה טובה? לנפח אוויר. כבר לא, היא בתוך התיק.